טוב לכם מכיכר הבימה, חג חנוכה שמח, חג האורים. חזרתי מדובאי במיוחד כדי להספיק להדליק נר ראשון של חנוכה. נעשה הדלקה, אחרי זה נשמע איזה דבר תורה קטן, אולי איזה ריקוד קטן. תישארו איתנו. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר קדישנו וצוותיו וציוונו להדליק נר של חנוכה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, שעשה ניסים לאבותינו בימים ההם בזמן הזה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. כן, אז עכשיו אנחנו רוצים בחנוכה, זה נר ראשון, וצריך לדעת שכל אדם שמדליק נר קטן לבית, זה לא רק נר קטן, הוא מדליק אור בתוך הבית. וכתוב שהנרות של חנוכה הם כנגד הנרות של בית המקדש. אז כל מי שנמצא בבית, שצופה עכשיו, יכול להגיש, נבח, אני בבית, אני סגור כבר איזה שבוע, חודש, שנה, כל אחד שדליק אור קטן אצלו בבית, תרגישו פתאום איך נכנס לכם כזה אור, כזה חום, כזה שמחה, ומזה בעזרת השם תמשיכו לכל החנוכה, חג שמח לכולם. נעבור לפרסומות ומיד נתחיל את התוכנית. אליכם. חזרתם אלינו, חג שמח, חנוכה שמח, גלעד צביק, חג שמח. חג שמח. משה דבי, יועץ אסטרטגי. חג שמח. חג שמח. בוא נתחיל לדבר על מאורעות האחרונים. הנשיא טראמפ מצייץ ומודיע שיש כינון יחסים מלאים עם מרוקו. זה בדיקת עובדות, זה לא שלום, זה נורמליזציה. תראה, בדיקת העובדות שלך מרגשת אותי ומאוד חשובה לי. אבל עדיין צריך להגיד שזה אירוע חשוב. לא, חייבים לשנמך. מה אירוע חשוב, דבי? זה אירוע חשוב, עד לזלזלו. תראה, אני אגיד לך למה אני לא מתרגש. אבל מה עם השיסוי והפילוג? לא, חשבתי שאתה הולך לכיוון הנכון. קודם כל, מה מצב זכויות כוח העובדים במרוקו? אני יודע שיש להם סכסוך עם סהרה הספרדית. כיבוש סהרה מערבית. עכשיו אנחנו שותפים לכיבוש. אתם אוכרים של שמחות, מה יש לכם אתם? תשמעו, אני רוצה לספר לכם, אני חזרתי מדובאי, ופשוט היה ביקור מדהים. מה שהיה מדהים בעיקר, ראיתי הרבה בניינים גבוהים בחיים שלי, אבל אתם יודעים, הייתי במצרים והייתי בירדן, לא הייתי מדינה שמקבלת ככה ישראלים בצורה פתוחה ובטוחה. באירופה לא מקבלים ככה, במדינות ידידותיות. אני חייב לספר, הלכתי עם כיפה כל הביקור. אני חושב שהסיפור, הדבר הכי חשוב, זה שריקלין אמר, שדיברנו לפני שהחלפנו לשידור, שהוא הסתובב שם עם כיפה והוא הרגיש ביטחון, ובעצם האמירטים די קיבלו בסבר פנים מאוד חמות את הישראלים. אני חושב שזה דבר... עכשיו, ראיינו משם את ראש הממשלה, עשינו שם שידור מיוחד, והוא אמר איזו נקודה מאוד מעניינת, ששווה להתייחס אליה למרות החיוך שלך. הוא אמר שיכול להיות שההבדל בין ההתייחסות פה לסכסוך הישראלי-פלסטיני לבין האזור של המפרץ, הוא אומר שמי ששלט על האמירויות מטעם האנגלים זה משרד המושבות בהודו, שהם בעיקר הדגישו מסחר, כלכלה וביזנס. ומשרד המושבות בקהיר היה קצת לא כל כך הרד אותנו היהודים, ומראש נתן יותר דגש ליחסי יהודים ערבים. ולכן אני רוצה לספר, כי היו כמה ימינים שביקרו אותי, הרגשתי מאוד נוח ללכת עם גלביה, ו... אני ראיתי, זה היה חמוד בעיניי. אתה אומר, כמו שהתנתנו לי להרגיש... כן, זה היה ניחוס תרבותי, מה שנקרא. אוי, ניחוס תרבותי זה היה מעולה. אבל אני רוצה להגיד משהו. שפת אקדמיה, אבל... לדעתי הצופים שלנו לא מבינים. אני אספר לכם שבאחד המועדונים בגרמניה, מישהו ניסה להיכנס עם צמות כלואות
וסרבו לתת לו להיכנס למועדון, כי הוא עשה ניחוס תרבותי של תרבות הרגעי ממפרץ, נקרא לזה. קמפוסים בארצות הברית זה המונח הכי פופולרי והכי גורם למרצים לאבד את העבודה שלהם, אם אומרים איזה מילה לא במקום. אבל נראה לי זה שהרגשת בנוח, כמו שאתה אומר, להסתובב עם כיפה, זה מה שגרם לך בעצם, נראה לי, להזדהות ולרצות. נכון, אמרתי, תראה, אנחנו לא שונאי ערבים. ערבים שמקבלים אותנו פה. והסיפור עם ביתר זה נראה לי הדבר הכי חשוב. זה מדהים בכלל, זה ההוכחה הכי גדולה. כל הזמן אמרו שאנחנו גזענים, שונאי ערבים. אנחנו רואים דבר מאוד פשוט. ערבים שרוצים לחיות איתנו בדו-קיום, שהם לא מעודדים מחבלים, מגיע להם את כל הזכויות, מגיע להם את הכל. חברים, לא, זה דבר נהדר, וזה דבר נהדר שאני חושב שרוב הימנים גם תומכים בעניין הזה בבעלות, ובאמת מי שמתנגד בגלל שהם ערבים, אז אתה יודע, כמו לא שולפים את קלף הגזעני, גזעני, גזעני, זה באמת גזענות, אבל זה באמת מיעוט, נכון? אבל זה מיעוט שבמיעוט. ואתה רואה, ראיתי שמישהי כתבה בתגובה שהימין איבד את הערכים שלו בשביל כסף, כלומר הערך של הימין זה בעצם לשנוע ערבים. תגיד דבי, אבל אנחנו יותר מדי נוחים, אני רוצה שאתה רגע, אני אוהב את התאור ירושלים, אז אני מברך על זה. בוא אני אשאר אותך, אנחנו יותר מדי פה באווירה שמחה לכבוד החג הנהדר הזה, הרי אנחנו זוכרים שמעט האור מן האור דוחה הרבה מן החושר, עוד הסכם שלום כנראה בדרך. למה בשמאל כל כך חמוצים ההסכם שלום עם דובאי? מה הבעיה? אני חולק עליך, אני לא חושב חולק עליי? כן, אני חושב שיש פה אני ראיתי בעיתון הארץ כותרת, מי שנוסע לדובאי משתתף בתרבות אונס. לא, גם מרק דוד אמר לא לשכוח, לא לשכוח את ההפרות. תגיד, מה אבו מאזן? אני לא יכול לסנגר על זה, אני חושב שזה אירוע חשוב, מהותי, זה אירוע שמשנה את כל פני המזרח התיכון. ההסכם הזה בעזרת השם, הלוואי אמן, שגם זה יפתח את הדלת להסכם עם סעודיה. אנחנו מדברים פה על הקטנת הסיכון הביטחוני למדינת ישראל בצורה דרמטית, שווקים, כלכלה. אני חושב שהאירוע הזה הוא אירוע שיש לו משמעות ארוכת טווח לביטחונה של מדינת ישראל לאורך שנים. ביטחון, כלכלה, גיאוסטרטגיה. בניגוד להסכם הקר שיש לנו עם מצרים, אנחנו רואים פה הסכם מאוד חם. מעבר למה ששימון תיאר ברמה האישית, מדברים פה על עסקים מאוד רוחבים. אוקיי, אני רואה שאנחנו מסכימים בינינו, אז בואו נעבור לקטע הפוליטי. אם מוסי תסכים לתועיל בטובה לשים את הציוץ של לימור סמיין דרש, או שאני אקריא אותו, שמנו, יפה מאוד. גיא, אתה מוכן להקריא בבקשה? מימי ציק מורדכי ועד גדעון סער, יש ממש חדגדיה של מפלגות מרכז בישראל. אך בהתחשב באורח חיין הקצר, לא ברור למה כולם בוחרים להתאבט פוליטית באותה הדרך. הנה, כחול לבן מסיימת בינואר 2021, שנתיים מיום היווסדה, ועד להתפוגגותה הפוליטית. זה תמיד מתחיל בכל תרועה רמה, ומסתיים בכל ענות חלושה. חייב להגיד לך, גלעד, שיש לך כל מלא קריזמה, כן? מרתק ומעניין. זה יותר אש, יותר אש. תגיד לי, מר דבי, מה אתה אומר על המהלך של גדעון סער? אני חושב שנתניהו לא השאיר לו ברירה. נתניהו לא השאיר לו ברירה? מה הוא עשה לו? תקשיב, אני אומר את דעתי. אתה לא יכול, אני מנסה להבין. תראה, אני חושב שגדעון סער בסופו של דבר עשה מהלך מאוד אמיץ מבחינתו. הוא עשה מהלך שהולך איתו עד הסוף, הוא יתפטר מהכנסת. צריך להגיד גם שאם הוא לא יתפטר מהכנסת, הוא לא יכול להקים מפלגה, למען הגילוי הנאות. כן. צריך להסביר את זה. נתניהו לא נתן לו בסופו של דבר את המעמד שהיה מגיע לו, וכן היה מעמד, מגיע לגדעון סער מעמד הרבה יותר בכיר. למה מגיע לו יותר מאחרים? אני חושב של גדעון סער, לא אמרתי לו יותר מאחרים, אני מדבר להשאיר את גדעון סער בסופו של דבר מחוץ לרשימה הבכירה ביותר. אתה רואה, זה לא רק באיחוד האמירויות, זה גם פה בישראל. אתה רואה, אוהבים אותך, היית מאמין? היית מאמין? אז אני חושב שמבחינה הזאת, אני חושב שנתניהו עשה טעות ביחס שלו לגדעון סער. גדעון סער יכל לקבל שר משפטים. כלומר, בעיניך זה לגיטימי שמי שלא מקבל שר מספיק טוב בעיניו, אז הוא פשוט מקים מפלגה. מה זה שר משפטים? הוא יכל, לא יכול, היה הסכם כחול לבן. רגע, תקשיבו, היום מספר תיקים שהיה אפשר לתת לגדעון סער, אם ראש הממשלה נתניהו היה רוצה באמת לבנות לגדעון סער תפקיד, לדעתי הוא יכל למצוא לו את המקום הזה. לדעתי נתניהו לא רצה מספיק. תכף נמשיך עם זה, בואו תכף נמשיך, זה פשוט מאוד קדם, נמצא איתנו על הקו, אנחנו רוצים לדבר איתו על חידוש היחסים עם, חידוש, על הסכם השלום עם מרוקו. ערב טוב, דוקטור קדר? כן, הוא מדבר, אתה שומע אותנו? דוקטור קדר? טוב, הייתה בעיה, ניסינו לדבר איתו. בוא נדבר עכשיו על כחול לבן. בוא נתחיל מהעובדות הבסיסיות, בוא נראה אם אנחנו מסכימים. כחול לבן תוך שבועיים שלושה נעלמת בסקרים.
יש סיכוי שכחול לבן לא תעבור את אחוז החסימה. יפה. עכשיו נתניהו, הוא לפעמים צופה בתוכנית שלנו. לא לפעמים, בדרך כלל. נכון, אבל אתה יודע, אנחנו אנשים צנועים. מה אתה היית מייעץ לו, אם היית עוזר שלו? מוכנים לעבור עליו? בוא נעשה רק עוד פעם דוקטור קדר, ערב טוב. שומע אותנו? ערב מבורך וחנוכה שמח לכולם. חנוכה שמח לך ולכל עם ישראל. תגובתך לגבי ההודעה של חידוש היחסים, חידוש, כינון יחסים עם מרוקו. מה המשמעות של זה מבחינה אסטרטגית? זה טוב מאוד, אבל אסור להשתגע ולקפוץ לבריכה שם על ידכם. דבר ראשון, זה לא פעם ראשונה, כבר היה לנו איתם יחסים בין 95 ל-2000. דבר ראשון. דבר שני, כבר הרבה שנים שכל ישראלי, כולל אתה, יכול לקחת טיסה עם דרך רומא, דרך פריז למרוקו ולהסתובב שם כמה שאתה רוצה. ולכן הכל בסדר. זאת אומרת, זה טוב שמה שקרה, זה טוב שהיום יש את הדברים הללו, אבל בסדר, צריך לשים את זה בפרופורציה הנכונה. אל תשכח שפה גם יש עניין עם הסהרה, שזה שארצות הברית מכירה בכיבוש כאילו של של מרוקו בסהרה, זה אומר שאולי בעצם אפשר להכיר גם בכיבוש כמו שגם אצלנו. זאת אומרת, פה יש פה איזושהי תופעה מאוד מעניינת של הכשרת כיבושים כאלו ואחרים. יותר מזה, עכשיו מרוקו לא תוכל לדבר נגד הכיבוש אצלנו, כי מה קורה אצלם? אוקיי, אז הנה לך. אז בוא נדבר באמת, דיברת על הכיבוש, רגע, דוקטור קדר, מעניין אותי לשמוע איך זה משפיע בעצם על הפלסטינאים. הם רואים מה קורה עם האמירויות, הם שומעים את הלחישות עם ערב הסעודית, הם רואים שהחומה הסונית נפקעת. זה יגרום להם לשנות את המדיניות שלהם, את ההתייחסות שלהם כלפי ישראל? מדברים שם על שינוי המדיניות, אבל זה עדיין לא הגיע לצמרת, לאבו מאזן, הוא תקוע בתוך השטויות שלו. אז נכון שכשהאמירויות עשו יחסים איתנו, הוא ניתק את היחסים עם האמירויות, מה שלא קרה כך עם בחריין. הוא למד לקח. אבל האם הרשות תשנה את כל צורת ההתנהלות שלה? אני בספק גדול, שכל הרייזון דטר שלה, כל סיבת הקיום של הרשות הפלסטיני, זה שנאת ישראל והמלחמה נגדנו. ולכן איך הם... ורוח גבית מביידן, לא? ייתכן מאוד שביידן פה יחייב אותנו לוותר לפלסטינים בכל מיני דברים, מה שיעודד אותו בלי תמורה לתת לנו איזשהו מסע ומתן עם חיוך ולחיצת יד. זה הכל. דוקטור קדר, תודה רבה לך על העדכון הזה. ערב טוב וחנוכה שמח. דבי, בוא נמשיך בבקשה, ברשותך. אוקיי, נתניהו שומע אותנו, מה אתה אומר לו? אם הייתי יועצו של נתניהו, הייתי אומר לו לדחות את הבחירות. אני חושב שלנתניהו יש לו הרבה הישגים שיבשילו לקראת יוני. לקראת יוני-מאי, שם הוא יקבל הבשלה מאוד גדולה. אם נתחיל בנושא של החיסונים, דבר שישפיע על ירידה באבטלה, ללכת כרגע לבחירות מבחינתו של נתניהו, יש הרבה אלמנטים שהם לא משחקים לטובתו. גם מפלגה חדשה, כמו שאמרת, יוצרת איזושהי תנועה מאוד גדולה. סביר להניח שעוד 6 חודשים המצב יהיה פחות מאחר. איך אתה מסביר שגדעון סער, אגב, בניגוד למה שאמרת בהתחלה, כמעט לא פוגע בליכוד, במנדטים שעוברים אליו? כי בסופו של דבר... במשותפת. הוא פוגע במשותפת, הוא פוגע בבנט, הוא פוגע במרכז שמאל, הוא כמעט ולא נוגע בליכוד, זה דבר מדהים. יודעים מי הקהל? לליכוד יש בייס מאוד חזק. הבייס של הליכוד, דרך אגב, הוא 29 מנדטים. לאורך, ב10 שנים האחרונות, הבייס שלהם, נתניהו מביא הרבה יותר, אבל הבייס הליכודי הוא 29 מנדטים. הוא הצליח לקחת, כנראה, כמו שזה נראה כרגע, 3-4 מנדטים, אבל צריך להסתכל עוד חודש איפה זה יהיה, עוד חודשיים. אנחנו צריכים לזכור ששושה ביטון קיבלה כמה? 8 מנדטים באיזשהו סקר לפני כמה חודשים? אני לא חושב ששושה ביטון בריצה לבד יכולה, אני מאמין אישית שהיא לא עוברת את אחוז החסימה. אתה לא חושב שגדעון סער יישאר במספרים האלה? אני אגיד לך מה, לא, אני חושב שיש מצב שהרבה מהקולות של כחול לבן יכולים לעבור אליו. שם הם, זה ימין מסוים שהולך אליו. אז אני רוצה לשאול אותך באמת, תראה, נוהגים לחלק את המפה הפוליטית בישראל לימין לא רציונלי, שהוא רגשי. מהבטן. מהבטן. אנחנו אנשים מהבטן. ביביסטים. ולשמאל רציונלי. עכשיו, אתה מכיר את מה שאיינשטיין אמר על מי שמנסה אותו ניסוי ומקבל תוצאה שונה. השמאל רואה שההליכה על צוללות, הפגנות בלפור והכל, גוש הימין כבר נושק
ל-80 מנדטים. שמעון, אין שמאל. עכשיו אני שואל אותך, שמעון, אין שמאל בישראל. מה עשוי המוח של השמאל? שמעון, אין שמאל בישראל. אין שמאל בישראל. אין, השמאל בישראל נמחק. יש מעט, זה 10%, לא יותר, 20%. כן, יש הגמוניה. עכשיו, לא, זה לא נכון. אני טוען, תקשיב, בוא, פה אני... חבר'ה, עצרו. אני לא מסכים עם ההגמוניה. אני חושב שיש כבר הרבה זמן שליטה מאוד גדולה של הימין. עכשיו, כאסטרטגיה תקשורתית להגיד שמאל, זה בסדר. זה מניפולציה על סדר היום התקשורתי. זה בסדר, זה לגיטימי מבחינת קמפיין תקשורתי. אבל מזמן אין שמאל. צריך להבין, העלייה הרוסית שינתה את זה. היא שינתה את כף המוזניים בצורה משמעותית. אז למה בנט מכוון למרכז? למה בנט מדבר על קורונה, כלכלה? אני אענה לך על זה. שאלה טובה, אני אענה לך על זה. אין יותר קולות ימין לבנט לקחת. בגלל זה הוא צריך לקחת טיפה, לזוז טיפה שמאלה. אבל לא, זה לא שמאל. הוא זז ימין המרכז. הוא הולך לכיוון ביבי. כי אין שם עוד קולות בימין. זה נגמר. אבל הרי הביקורת שלהם שביבי לא מספיק ימין. אתה לא לוקח מהקטן. אז אני לא מבין, אני לא מבין למי הוא מכוון. הביקורת של מי? מה, לאנשי מרץ? הביקורת של מי? לבנט. הביקורת של מי? אוקיי, אנחנו עוברים, סליחה, אנחנו עוברים להצהרת ראש הממשלה בנימין נתניהו. השידור עובר לכם באולפן. יש את האור של החיסונים שיביאו סוף למגפה. ועכשיו גם אור גדול נוסף של שלום. אני תמיד האמנתי בשלום הזה. תמיד פעלתי בשביל השלום הזה. ועכשיו הוא מתממש לנגד עינינו. אני מבקש ראשית להודות לנשיא טראמפ על ה... מאמצים הכבירים שלו להביא שלום לישראל, ואני מבקש להודות לך, הנשיא טראמפ, על כל הדברים הגדולים שעשית לעם ישראל ולמדינת ישראל. אנחנו לעולם, לעולם לא נשכח זאת. אני מבקש להודות למלך מרוקו, המלך מוחמד השישי, על החלטתו ההיסטורית לעשות שלום היסטורי עם ישראל. בין מרוקו ובין ישראל יש קשרים אדוקים, בין מרוקו והעם היהודי יש קשרים אמיצים במשך כל התקופה החדשה. כולם מכירים את היחס החם של מלכי מרוקו והעם במרוקו ליהודים, לקהילה היהודית שם. מאות אלפים מקהילה הזאת, מבני קהילה הזאת, עלו לישראל, והם משמשים גשר חי בין העם במרוקו והעם בישראל, גשר של אהבה ואהדה וחיבה ומסורת. ואני חייב להגיד שהבסיסים האלה, הבסיס המוצק הזה, בעצם מהווה את היסוד שעליו אנחנו בונים את השלום הזה. אנחנו נקים קודם כל מחדש משרדי קישור בין ישראל ומרוקו, בישראל ובמרוקו, ואחר כך נפעל במהירות האפשרית לכונן יחסי שלום דיפלומטיים מלאים. אנחנו גם נפעיל קו תעופה ישיר בין מרוקו לישראל, ישראל ומרוקו, וזה ייתן עוצמה נוספת לגשר הזה, ויהיה כאן שלום חם מאוד. אני יכול להגיד שבחג חנוכה הזה יש לנו אהבה והיא תנצח. יש לנו שלום והוא כבר מנצח. חג חנוכה שמח. I've always believed that this historic day would come. I've always worked for it. I want to first thank President Trump for his extraordinary efforts to expand peace, to bring peace to Israel and the peoples of the Middle East. יאללה, קדימה. President Trump, the people of Israel. אוקיי, חזרתם אלינו כאן אחרי הצהרת ראש הממשלה לגבי, למעשה, הסכם שלום נוסף, פריצת דרך היסטורית. ברכות. שמע, משה דבי, באמת ברכות. אתה יודע, אני הייתי עוד צעיר, אני זוכר את מלחמת יום כיפור, שאני רואה את המטוסי הרקולס, מביאים את האספקה מארצות הברית. אני לא יודע מה יקרה פה מבחינה פוליטית, ותכף נחזור לזה. אבל אפשר להגיד שהמצור מעל מדינת ישראל נופל? כן, חד משמעית. אני חושב שאנחנו גם מקבלים רשות פלסטינאית הרבה יותר מוחלשת. אני חושב שהאיראנים מבודדים לאט לאט בזירה, ויש פה מזרח תיכון, אתה יודע, לא אוהבים את זה, יש פה מזרח תיכון חדש. זה, צריך להבין את זה. פרס אמר את זה כסיסמה, נתניהו מקיים. בואו נחזור לשאלה של גלעד אליך לגבי בנט. מה אתה מייעץ לו? תראה, בנט חייב להגיד שהוא מועמד לראש ממשלה. הוא לא יכול אחרת. שימו לב, אני צריך להגיד משהו. בנט לא אמר עד היום בשום שלב, הוא לא אמר, כן? הוא לא אמר, אני לא הולך עם ראש הממשלה בנימין נתניהו. מה שגדעון סער לא מוכן, אומר הפוך, שהוא לא ילך איתו. וליברמן אומר שהוא לא ילך איתו. אין ספק שבנט צריך לסדר את החיילים שלו מחדש, אבל בנט כן צריך
לקחת טיפה יותר למרכז, אין לו ברירה, שם נמצא מחנה הקולות הגדול. הגוש הגדול של הקולות שהתפנה זה כחול לבן, זה התפנה, שם יש. שאלת אותי מקודם למה הוא פונס, למה הוא הולך למרכז, הוא הולך למרכז כי בימין אין מה הרבה מלקחת. תגיד משה, אם יש כל כך הרבה מועמדים שרוצים להתמודד מול נתניהו, יכול להיות שאין פשוט מועמד מספיק טוב להתמודד מול האריה הזה? אני חושב שנתניהו הוא אחד מהמנהיגים הקשים ביותר לפצח אותו ולהביס אותו. זה אין ספק. לנתניהו יש לו נכס מאוד גדול. אני רוצה להגיד שבנט כן הצליח לאתגר אותו בעניין של הקורונה ובביטחון. הוא הצליח לעבוד יפה. מה לעשות? אבל עכשיו הקורונה אולי הסתיימה. היא עדיין לא הסתיימה, עדיין פה. מעולה, לכל המאזינים שלנו להמשיך לשמור ולעטות מסכות וכל מה שצריך לעשות ולשמור מרחק חברתי. אבן סדה צריך להגיד משהו. הוא כן, בנט הצליח לתפוס שתי נקודות, גם ביטחונית וגם שהוא אחראי מבחינת קורונה. נתניהו מבחינתו, הפרי שלו עדיין לא בשל. מבחינת כמה מההישגים. סליחה ודמי שאני קוטע אותך, אני רוצה לשמוע עכשיו את דברי השגריר פרידמן מאותה מסיבת עיתונאים של ראש הממשלה. השידור עובר אליכם. הגיענו, הגיענו לזמן הזה, אמן. הללו שאנו מדליקים, הנרות הללו שאנו מדליקים, על הניסים ועל הנפלאות ועל התשועות ועל המלחמות שעשית לאבותינו. אוקיי, חזרתם אלינו, זה לא הדברים, השגריר פרידמן הדליק את נר חנוכה, היום כמובן ערב ראשון של חנוכה. סליחה על הקטיעה, אבל בואו נמשיך, יש לנו פשוט עוד מאורעות, ואנחנו מסקרים את הכל, בהחלט. כן, אמרת שבנט אתגר אותו בשתי נקודות, ביטחונית וקורונה, אבל גדעון סער נכנס לתמונה עכשיו, והוא עוקף אותו במנדטים גם, ואני עדיין לא מצליח להבין מה בנט צריך לעשות. והאם הוא צריך ללכת עם סמוטריץ'? אני חושב שכן, הוא צריך לשמור על סמוטריץ'. יש לו משהו שהוא נותן לו בימין, לא, זה לא, זה לא נשמע לך מצחיק לצחוק, לפזול למרכז ולהיות עם סמוטריץ'. אני לא מבין, אתה סותר את עצמך. לי אין בעיה, אבל אנשים שבמרכז, מבחינתם סמוטריץ', זה סדין נדור. יכול להיות, השאלה היא, לא מתכנס העניין הזה. הוא לא יכול עדיין להגיד גודביי לסמוטריץ'. אני חושב שאם גדעון סער לא היה נכנס לתמונה, היה לו יותר קל לי בסופו של דבר. אתה חושב ששר עשה טעות שלא חיכה שיודיעו על בחירות? לא, לשר לא היה ברירה, הוא עשה מהלך נכון. למה לא הייתה לו ברירה? למה הוא לא יכול לחכות? כי צריך להתכונן. מערכת בחירות, תקשיבו, כמי שניהל מערכת בחירות, אתה לא יכול לבוא למערכת בחירות בבליצקי כרגע האחרון, אתה צריך כוחות, אתה צריך אנשים שיענו, פעילים, יש חשיבות אדירה ביום הבחירות כדי להביא את הבוחרים לכנסת. לא, אני לא אומר לו לעבוד מתחת לזה, אבל אם עכשיו באמת דוחים את הבחירות, אתה לא יכול, לא יודע, אפילו שנה, אתה צריך לגייס כספים, אתה צריך לעשות מטות. תשמע, זה נראה שיש כל כך הרבה מתמודדים נגד נתניהו. יש את עופר שלח. כולם הימין. עופר שלח ימין. לא, לא אמרתי. יאיר לפיד. הכנסת לי את עופר שלח. גנץ יכול להיות שירוץ. אייזנקוט עומד להצטרף. לא, אייזנקוט כנראה יחבור לאחת ה... למי? להערכתי לגדעון סער. אבל תגיד, אם סער, יותר קל לי לא להיות אם סער הוא באמת ימין והוא ימין כמו שהוא מתאר, למה התקשורת כל כך מחבקת אותו? סבבה, אז למה התקשורת, אתם יודעים שניכם, אני לא אמרתי לך מילה של ימין, אני לא אמרתי שהוא שמאל. אז אני אגיד לך, אתה משתמש ברטוריקה ששומר שבת, אבל מחובר לברנז'ה. מחובר לברנז'ה, נכון. אני אגיד לך משהו, סבא שלי לפני שהוא נפטר, שומר שבת, מה זה מעניין אותו? לא, אני אגיד לך מה סבא שלי אמר לפני שהוא נפטר, תקשיב. סבא שלי אמר לי לפני שהוא נפטר, ממש, המילים האחרונות שלו. אם תראה מועמד... איזה זכרו ברוך. אם תראה מועמד שהתקשורת מחבקת אותו, תרים גבה. אם תראה שכל התקשורת טפה עליו, תרים שתי גבות. זה מה שהוא אמר לי. אני יכול לשאול אותך שאלה? מה אתה אומר על זה, משה דבי? האם חלק מהאסטרטגיה, שאלה, של נתניהו, תגידו אתם, שתיכם, זה להילחם בתקשורת. ברור. והוא מנצל את התקשורת. ברור. לא. התקשורת לא מתאפקת. שאל אותי פעם שימון שיפר, ישבנו בבית קפה, הוא אמר לי, ריקלין, למה עוד כל פעם נתניהו מנצח? אמרת לו, תסתכל במראה, אתם לא מתאפקים. אבל נתניהו ינצח גם הפעם. אתם לא מתאפקים. נתניהו ינצח גם הפעם. גם את זה אתה יודע את זה. נכון? בוא נגיד את זה. מה זה ינצח? יהיה לו, מה הוא יהיה ראש הממשלה הבא? לא, יהיה לו, הוא יהיה ראש הממשלה הבא. יש לו 61. תראו, יש לו בלוק שאין לאחרים. יש לו את ש"ס,
ואת אגודה. זה בלוק. אבל עדיין, האחרים לא יצטרפו לו. חבר'ה, זה בלוק. הבלוק הזה הוא מאוד קשה לפצח אותו. נתניהו אלוף בלפצל מפלגות. תקשיבו, בואו, ומנסור. בואו, אפילו לא שמה משותפת. ומנסור. חבר'ה, אני אסכם את הדברים של משה דבי, שהוא אסטרטג באמת ויועץ ותיק. הוא אומר נתניהו הוא קוסם, אני מסכים איתך. אני גם מסכים. חברים, חנוכה שמח, תודה רבה לך משה דבי. שירחתם אותי. דקה פרסומות, אל תלכו לשום מקום, זה רק הולך ונעשה יותר ויותר מעניין. פרסומות. אנחנו חזרתם אלינו כאן בהבימה, חנוכה שמח שוב. לפני שנדבר עם דוקטור גדי טאוב, עדכון מרן רזניק, ישראל היום, ערב טוב לך. היי, ערב טוב ריקטן, ערב טוב גלעד, מה שלומך? חייב להגיד לך שאנחנו לא מוצאים את ידינו ורגלינו, סגר, עוצר, שמירה אזורית, חצי אזורית, אישית עד שלושה. אולי תסביר לנו מה קורה? אוקיי, קודם כל אני רוצה לשאול... ריקלן, אני רוצה להתחיל בשאלה. אני מאוכזב מזה שלא הגעת בגלביה, וברוך שובך מדובאי. תודה רבה, תודה רבה. זה היה נכון לדובאי, אתה יודע. מה שנכון לדובאי נשאר בדובאי. עכשיו בוא נדבר על קורונה. כן, אוקיי, קורונה. גם אתה מבולבל, וגם אני כמעט מבולבל. הממשלה רצתה לעשות סגר לילי בחנוכה, ואחר כך משרד הבריאות רצה לעשות הגבלות על מעבר בין בתים ולהישאר רק במשפחות גרעיניות, וגם זה בוטל. ובעצם התחליף הוא עכשיו, שמשרד הממשלה קבעה, ריקלין, בעצם כמעט קבעה את הסגר הבא, את הסגר השלישי. היא אמרה, כשיהיו מעל 2000, כשיהיו 2500 נדבקים, אנחנו ב-1800, יהיו הגבלות חדשות, הגבלות חדשות, וגם יחזרו אחורה בחלק מהגבלות שהיו על מסחר וחינוך, וכשיהיה יותר... אני לא מצליח להבין. רזניק. פעם שעברה לפני הסגר השני הגענו לדעתי כמעט ל-7,000 נדבקים. יותר מ-7,000 נדבקים, עד שיעשו סגר. עכשיו גם מגיעים החיסונים. אין כמעט מאושפזים קשה בבתי החולים שזקוקים להנשמה, תתקן אותי אם אני טועה. זה פחות מ-200. לא, חבר'ה, זה נראה... אז אני אענה לך. זה נראה שלממשלת ישראל... רגע. זה נראה שלממשלת ישראל יש יד קלה מדי על ההדק בנושא סגרים, במיוחד בחגי ישראל, חנוכה, ואני שמח שראש הממשלה התעשת וביטל את הדבר הזה. אוקיי, אתה שמח, אני חושב שזו הייתה טעות. אתה שמח, אני חושב שזו הייתה טעות, אבל זה לא משנה. אין סגר או הגבלות מיוחדות בחנוכה, והממשלה, ריקלי, לא הודיעה שיהיה סגר שלישי. אני אומר לך שההחלטות שלה מהיום, המשמעות שלהן, שעלול להיות סגר שלישי, אם תמשיך העלייה בהתאבקויות, בהתפרצות, וגם אז בחולים קשים ומתים, חלילה. ואם זה לא יקרה במהרה בימינו, אז זה לא יהיה, אז לא יהיה סגר שלישי. החיסונים שיתחילו בסוף דצמבר, גם עליהם דובר היום, גם ראש הממשלה נתניהו דיבר עליהם היום, לא ישפיעו לחודש וחצי, חודשיים הקרובים לגבי התפרצות המגפה. הם לא עשויים עוד להשפיע עליה. בוא נקווה כולנו שלא יהיה סגר שלישי, ושנמשיך כולנו לשמור על על המגבלות שמחויבות עכשיו, נכון? ריחוק, מסיכות וכולי. במשפט הזה נסיים. תודה רבה לך וחנוכה שמח, רזניק. חנוכה שמח, תודה. ערב טוב וחג שמח לדוקטור גדי טאוב. חג שמח, שלום שמח עם מרוקו. תגיד לי, ברור, מדהים. לא, בוא, גדי, בוא, יש בעיות עם מרוקו, הם לא דואגים לזכויות אדם, יש כיבוש שם של שר הספרדית. אין משקיפים בבחירות שלהם, לא מדינות משקיפים, אחרות. עד שאשכנזים עושים שלום עם מרוקאים, אתה מקלקל. בדיוק. אז בוא, תגיד לי, המוזיקה שאני שומע עכשיו, זה רק VM לעיתונות חופשית ואמיתית בישראל? אני חושב שזה הסיפור של הארבע שנים האחרונות, זה מותה של העיתונות. מותה של העיתונות. אתה מסתכל על ארגוני הזרם המרכזי של העיתונות באמריקה, הם פשטו את הרגל, אין שום... למה אתה אומר את זה? תראה, זה הגיע לקרשצ'נדו לפני הבחירות, כשיצא תחקיר... שהתברר כנכון, אני מזכיר, על האנטר ביידן. בניו יורק פוסט. בניו יורק פוסט, והחליטו להכריש אותו לגמרי. פה צחקו עליך, אני ראיתי פה כתבים שצוחקים עליך.
ואמרנו אז, אמרנו זה דבר רציני, יש נגד אנטר ביידן חקירות. אז אתמול יצאה הודעה של אנטר ביידן שהיא שקר בפרצוף. הוא כותב, אתמול נודע לי שיש נגדי חקירה. אז איך אני וגלעד ידענו לפני שבועיים? איך זה לא נודע לו? כי אתם קוראים בקלפים. קונספירטורים. קונספירטורים. אז עכשיו הוא משקר ככה בפנים, והמדיה מדווחת על זה. כאילו כלום. הנה הודעה, אתמול נודע לאנטר ביידן. עכשיו... אבל שחשוב שאנשים יבינו, שיבינו עד כמה זה דרמטי. הרי התחקיר הזה של ניו יורק פוסט פורסם לפני הבחירות, שרשרת תחקירים. עכשיו, הטוויטר, אנחנו זוכרים, בעצם צנזר את זה, הוא אמר, זה לא נכון, זה פייק. מה זה טוויטר? הרשתות? אי אפשר היה לשלוח את הלינק בטוויטר. אי אפשר היה לשלוח את הלינק. כל מי, אני, גדי, כל מי שיעז לדבר על זה, לכתוב על זה, הוא קונספירטור, הוא משוגע, צריך לשים אותו באברבנל, אוקיי? עכשיו אנחנו רואים... בעצם שהאנטר ביידן בעצמו והקמפיין של לא הקמפיין, הטרנזישן של ביידן בעצמו מודה שיש חקירה, כלומר הכל אמיתי לפחות ברמת החשדות. עכשיו תחשבו שאם לפני הבחירות היו מאלצים את האנטר ביידן או ה-FBI היה מודיע באופן רשמי, אני אומר, עשו סקר, 9.5% אמרו שזה היה משפיע עליהם, פשוט פיגוע. ומשרד המשפטים האמריקאי אמר שהוא לא הודיע, שהוא השאיר את זה בשקט כדי לא להתערב בבחירות, אבל ברור לנו שעצם זה שמסתירים זה התערבות בבחירות, כי ברור שאם אתה לא אומר את זה, גדי, אתה זה לא מספיק לצחוק על אורחי חדשות החוץ שלנו שהם מדווחים, כאילו, אתה יודע, הם פשוט, אין להם מושג איפה הם חיים. את תסתכל על זה שכל אלה שהכחישו את זה, עכשיו פתאום מדווחים על זה. אבל מה קרה? אני אומר לך, למה אני אומר מותה של העיתונות? כי גם עכשיו זה לא עיתונות. הם שחקנים פעילים. איפה התנצלות? ואני אציע לך פרשנות למה קרה. ג'ו ביידן הוא מועמד פלקט, לא הזכירו לו את העבר שלו, לא את הגזענות שלו, לא את ההטרדה המינית שלו, לא את העמדות שלו, לא את התמיכה שלו בעיראק, את השקרים המובהקים שלו, שחלק מהשקרים, תשמע, אתה מתפוצץ מצחוק. הוא מספר עכשיו שזה אופנה להיות בעד טרנסג'נדרים, איך אבא שלו שהיה סוחר מכוניות משומשות בשנות ה-60 ראה איתו שני גברים מתנשקים, והוא אמר לו, בן, אהבה זה אהבה. באמת, אבא של ג'ו סוחר מכוניות אמריקאי בפנסילבניה. אבל אז מה קרה? אז ג'ו ביידן זה כלי ריק שנחשב למועמד מרכזי על המפלגה הדמוקרטית, השתלטו הרדיקלים. היה צריך בשביל להעביר את המשוכה של הבחירות, היה צריך מועמד שמצטייר כמרכזי. עכשיו יזיזו אותו. אז בוא תראה מה זה יזיזו אותו. אז עכשיו פתאום כל מה שהגנו עליו לפני הבחירות, עכשיו יתקיפו אותו. הוא הרי זה ממשל אובמה 3.0. זה הדבר הזה. החברת של אובמה חזרה לנהל את העניינים, וג'ו ביידן עכשיו קיבל הזרה שלא יפריע. זה מה שלדעתי קרה. בגלל זה העיתונות פתאום מדקלמת את ה... יפה. אני רוצה עדיין בסרדי התמימות שנשארו לי. כשאני הגעתי לעיתונות אמרתי, הם לא מבינים, הם טועים, צריך להגיד להם, חבר'ה, תפסיקו עם העוול, עם הסטנדרט הכפול. אתה בעצם אומר לי שאנשים האלה שמדברים בשם הנאורות וליברליות, אתה באת משם, הם יודעים שהם עובדים עלינו בעיניים? אתה יודע, נתניהו פעם אמר על רבין, הוא לא בוגד, הוא טועה. העיתונות, הם לא טועים. זה לא בטעות. זה לא בטעות. זה לא בטעות. מהנדסים לנו בפרצוף את התודעה, בפרצוף, בכוונה אתה אומר. באופן לגמרי מודע, זה טעות, זה נראה לך טעות. שפתאום CNN שהשתיקו את הדבר הזה, עכשיו תסתכל על ההקשר. את התמונה, אתה ראית את התמונה שהם שמו, את התמונה שתמיד הכפישו את שניהם ככה, שהם נראים ארוגנטים כאלה, כן? אבל זה אותם אנשים, זה אותם אנשים שבמשך 4 שנים שיקרו לך על טראמפ שהוא סוכן רוסי. הם משקרים עכשיו. 4 שנים. תסתכל על התמונה הגדולה. רגע, 4 שנים עשו דלגיטימציה לטראמפ על סמך אגדה שהוא סוכן רוסי. התחקיר על אנטר ביידן זה שקר שהוא רק על מס הכנסה. התחקיר הזה הוא על המעורבות שלה עם חברה סינית, שאמרתי את זה בתוכנית שלך כבר. CNN אמרו היום. בשם CEFC. CEFC זה חברה שהיא פרונט של הביון הסיני. זאת אומרת, היה לך אגדה על זה שטראמפ הוא סוכן רוסי 4 שנים, ויש לך משפחת ביידן עד פה מעורבת לפי העדויות של טוני בובלינסקי, זה כולל את ג'ו ביידן אישית לוחצת חד משמעית מעורב עם חברה שהיא המודיעין הסיני. אני מזכיר לך, צריך להסביר לצופים שלנו, הבן של ביידן יחד עם הבן של קרי הקימו חברה, והסינים גילו שהילדים האלה מאוד מוכשרים, אנשים חוכרים צעירים, קיבלו בוא נגיד בעדינות מיליוני דולרים לפחות.
כן, השקיעו, פתחו חברת השקעות יחד עם סין, הסינים מטפחים את משפחת ביידן הרבה זמן, דרך אגב, הבן שלו, אנטה הוא גאון עסקי. אבל החברה, גאון גדול. מי שראה את הסרטונים שלו יודע איזה גאון עסקי הוא. הוא לא מתעניין בעסקים, אתה יודע שהיה לו ריב עם טוני בובלינסקי, שטוני בובלינסקי שהביאו אותו כדי להנדס את העסק הזה. העסק שהיה אמור להיות לה עם CFC, לא צריך להיכנס לפרטים, זה עסק לקריאת גז נוזלי. טוני בובלינסקי אמר, אבל אני לא מוכן לעשות את זה, כי אנטר ביידן מתייחס לזה כמו הקופה הפרטית שלו. זה לא ככה עושים עסקים. והוא אמר בפירוש, אתם יודעים יפה מאוד, שכל העסקים האלה זה לא כי הם מוכשרים, אלא רק בגלל המעמד שלהם והרצון להיות מקורב בביידן. יותר מזה, הנטר ביידן בסוף אמר לטוני בובלינסקי, תקשיב חמוד. מי זה טוני בובלינסקי? טוני בובלינסקי זה שותף עסקי שלהם, שלקחו אותו בשביל... בחור, קצין מעצי, ובחור באופן כללי שהסתבר שהוא מהימן. אז הנטר ביידן אמר לו, חביבי, אתה חושב שהסינים באים בגללך? הם באים בגלל השם ביידן. בגלל זה הם באים. זאת אומרת, הנטר ביידן ידע שזאת חברה שקשורה למודיעין הסיני. הוא קרא לה איש מתוך החברה שנאסר, הוא קרא לו, אני לא רוצה להגיד את המילה הגסה, the F spy chief of China, במילים של הנטר ביידן. אני רוצה להספיק לעבור איתך לעוד נושא, נדמה לי שזה די מזעזע. בוא נגיד את האמת, יצאנו קצת פרשים בעניין של האירור של טראמפ, למרות שעכשיו מדינות בארצות הברות דורשות. ממש לא, זה צריך להיות הסיפור הכי גדול בעולם כיום. תגיד. אני חושב שצריך להפריד את השאלות. צריך להפריד את השאלה האם היו פה הונאות בחירות, ואני חושב שהיו פה הונאות מסיביות, לבין השאלה מה אפשר להוכיח. כי מה שקרה היא שפרצו את גדרות החוק ביותר מדי מקומות, ואז פתחו את הדלת לאינסוף הונאות. ומה המדינות עכשיו דורשות? עכשיו יש תביעה שמובילה אותה טקסס, כנגד המדינות שבהן הם טוענים שהיו רמאויות. להערכתי, התביעה הזאת אין לעתיד, מפני שבית משפט, לרבות בית משפט שמרני, אם הוא יתחיל לאפשר למדינות לתבוע מדינות אחרות על מה שמתנהל בתוכן, הוא עצמו יחשוש מפתיחת שערי השיטפון. לא, זה אפשר תפקד ככה, ברור. זה עלול לפרק את המבנה הפדרלי. אני חושב שעצם זה, אם בית המשפט העליון יסכים לקבל את זה ויערך משפט והוא יהיה בלייב, ויראו אותו בלייב, זה יהיה אירוע ענק. יש לזה סיכוי? ענק. אני לא מאמין, גלעד. היום בערב צריכים לתת תשובה, המדינות שנתבעו, והבית משפט צריך להכריע אם לדון, אני לא אומר אם לקבל. עצם זה שיהיה את הדיון, שיראו את זה, אני לא יודע מה יהיה לדעתי. אם אתה שואל אותי, שופט אגון, צריך לבטל את הבחירות האלה. תגיד לי, לסיום, למרות אנחנו רוצים לסיים. השאלה אם יהיה להם אומץ. האנשים האלה שמנסים לנו את התודעה, ושיקרו אותנו, עבדו לנו בעיניים, לא סיפרו על הנטר ביידן ולא סיפרו את כל מה שאתה אומר. הם אחרי זאת מתיימרים לבוא ולדבר בשם העובדות. כשהם עושים את זה, הם לא קצת זהים באינוחות. אני רוצה להגיד את המבנה הנפשי. זה בעיניי הדבר הכי מדהים. כי תראה, העיתונאים בישראל, מה שהם... לפני הבחירות, הייתה פשוט הונאה וצנזורה על תחקיר שהתברר שהוא אמיתי. מה הסיקו עיתונאי ישראל, רביב דרוקר, נחום ברנע, נדב ואייל, העין השביעית כולל, שמצוין, צריך באמת להילחם כנגד הדיסאינפורמציה. זאת אומרת, הם למדו שאפשר לדכא את היריב על ידי זה שנקרא לדברים שלו שקר, התחילו פשוט לעשות את זה. הרי הדבר הראשון שדרוקר קרא אחרי זה, זה היה דרוקר לרדת, כשנתניהו מתחיל לשקר, תסגרו את זה. אבא שלי היה בלחי, אני מרגיש שחזרתי לשיחות שלו איתו, זיכרונו לברכה, לפני הרבה מאוד שנים, שום דבר לא השתנה. גדי טאוב, אנחנו צריכים לסיים. תודה רבה. תמיד היה לעונג. חנוכה שמח. חנוכה שמח. שלום נעים לכולם. מאוד. דקה פרסומות תחזרו אלינו. עזרתם אלינו כאן לכיכר רבין בנר ראשון של חנוכה, ערב טוב לכן מענית גלובס. ערב טוב שמעון. ואתה מבין אלה שמובילים יוזמה שקוראת עיתונאים למען תרבות, ראיתי הרבה ציוצים היום בטוויטר, והעיתונאים האלה, מה הם רוצים בעצם? תשמע, אני מסתובב כבר תקופה די ארוכה עם תחושה מאוד רעה בבטן, עם כל מה שקורה עם עולם התרבות שהולך וגובע. אני חושב שלנו עיתונאים יש קשר מאוד, יש קווים מקבילים בין עיתונות לבין תרבות. בלי תרבות ובלי עיתונות אין חברה מתוקנת, והחיים הם לא כמו שהם צריכים להיות, לא חיים נורמליים. ואני החלטתי לעשות מעשה, וביחד עם שותפותיי ואנשים נוספים שהתגייסו, החלטנו לפנות את הזרקור בעצם לעולם התרבות, לכל אותם אמנים ופועלי במה וכולם שהם היום מושבתים מעבודה. אני לא מאמין שיש מישהו ששמח, אנחנו נמצאים פה בכניסה להיכל התרבות, אני לא מאמין שיש מישהו ששמח שהיכל התרבות סגור או הבימה, כולנו רוצים שהאומנות תפעל ושיהיו הופעות מוזיקליות. אני יכול להגיד לך שאני
זה מתגעגע לזה, לא דווקא להצגות, אני לא כזה, אתה יודע, שאני לא אצטער, חבר'ה, אני לא... תמליץ. לא, אני לא מבין כלום בזה, לא משנה. לא עניין של להבין, אתה רואה סרטים, אתה רואה הופעות. כולנו רוצים את זה, אבל השאלה היא, יש מגפה, תכלס, מה אפשר לעשות? אנחנו חלילה לא בעד לפתוח ללא ריסון אולמות תרבות, אנחנו לא מכחישי קורונה, אני לא חושב ש... אתה מרגיש שהממשלה עושה מספיק דגש? אני חושב ש... אין מספיק יצירתיות, כבר במשך חודשים, בעיניי לא הגיוני, שבמשך כל הקיץ לא היו מופעים בחוץ, באוויר הפתוח, באמפים, עם שמירת מרחק, אנחנו רואים כל מיני דברים אחרים, שאנשים מצטופפים בסופר פארמים, בקניונים, בכל מיני מקומות. בבלפור. בבלפור, בכל מיני מקומות. גלעד, מה אתה אומר? אני בעד הפגנות, דרך אגב. דברת. השאלה באמת מה היוזמה, כאילו מה בעצם היוזמה? תראה, קודם כל, אנחנו רוצים להאיר את העולם הזה ולהפנות את הזרקור לשם, וכשיהיה תשומת לב ציבורית וכמובן של מקבלי החלטות יותר גדולה, כי אני מרגיש שאנחנו מקבלים כבר תקופה ארוכה יותר מדי בקלות את זה שהעולם הזה הולך וגובע, אין תרבות ויש לכך מחיר מאוד מאוד גדול בעיניי. אתה יודע, אנשים הם במחנק מאוד מאוד גדול מהקורונה, הם בבידודים, הם בסגרים, וגם ללא התרבות זה מחריף. השאלה מה שונים מאנשים אחרים, כאילו עם כל הכאב, אתה יודע, מה... הם לא שונים, הם לא שונים. תן לעזור לו. הם לא שונים. יש מקומות, תראה, אפשרו הפגנות, עכשיו לא משנה, לא נדבר עליהם, אפשרו כל מיני התקלויות. הייתה הופעה, נדמה לי, של ברי סחרוב בכיכר בממילה. יש פה איזה היגיון, אם עושים הופעה במקום פתוח, בקפסולות, בשמת מרחק, מה הבעיה? תראה, יש לי... לא, יש לי חברים... למה לא? לא יודע. יש לי חברים... שאלת השאלה, בוא תן לי לענות. יש לי, אתה יודע, חברים בכל העולמות האלו שנפגעו בהמון תחומים, ואנחנו תומכים בכולם. ואני חושב שהסיפור הזה של התרבות הוא סיפור שאנחנו מקבלים אותו באמת בשוויון נפש. אנחנו אנשים נמצאים במחנק וחייבים להיות יצירתיים, גם ממשלת ישראל שהיא היום ממשלת אחדות ימין שמאל, זה לא עניין של ימין שמאל, זה קטע שאתה מארגן את זה ולא אנשי האומנות והתרבות בעצמם. לא, אז קודם כל אנשי האומנות, לא, הם עושים הרבה מעשים, אבל אני חושב שלנו העיתונאים גם יש אחריות חברתית ואנחנו צריכים לקרוא פה ולהקים. מעניין פעם לדבר מה המשמעות של להיות עיתונאי ומה האחריות שלו, אם יש לו אחריות חברתית או לא, זו שאלה. נכון, זו שאלה. זו שאלה ששווה לדון בה. אבל באופן אישי, שימו לב לאקרובטיקה, באופן אישי אני חושב שהיוזמה הזאת ראויה. תראה, אבל התגייסו אליה עשרות עיתונאים שמזוהים עם הימין, עם השמאל, חרדים, ואני חושב שזה דבר שצריך להעיר מישהו, זה מה שאני מקווה. חן מענית, שיהיה לכם בהצלחה, כל עוד שזה לא פוליטיקה מובן, אבל באמת, כולם רוצים אומנות וכולם רוצים תרבות. חנוכה שמח, תודה רבה לך. תודה רבה. עכשיו אנחנו נעשה את הטקס הידוע שלנו, שאני כאילו מדבר איתך, ואז הרב עדי... כאילו מדבר? כאילו. הנה, בעצם דיברנו. יש פה סתירה פנימית, זה כמו מלכות 22. ערב טוב לרב עדי. ערב טוב, שמעון, מה נשמע? טוב, יש לנו גם... קודם כל, אני תמיד אהבתי את חנוכה. מעט מן האור, דוחה הרבה מן החושך. פרשת השבוע היא... וישב. וישב. אז יש לנו גם פרשת שבוע יום חמישי, וגם חנוכה נר ראשון. וכמו שאני מכיר אותך... אתה תעיר לה, תעשה לנו חיבור. כן, האמת שזה שתי דברים מאוד חזקים, מאוד עניינים. כל הסיפור של יוסף, סיפור מאוד דרמטי, מאוד חזק. ובמרכז שלו, האחים שלו זורקים אותו לבור. וכתוב שהבור הזה ריק, אין בו מים. וזה פסוק מאוד מוזר. אם הבור ריק, אני יודע שאין בו מים. אז רש"י כותב על הפסוק, אין בו מים, אבל נחשים ועקרבים יש בו. כן, אנחנו יודעים שבעולם הזה אין ריק. כל מקום שאתה מוציא מתוכו בעצם את ה... בעולם הזה, כן, לא בעליונים. בעולם הזה שאתה מוציא מים ממקום מסוים, ישר תופס שם משהו במקום אחר עם חיות. אז בסיפור הזה מסופר שיש שם נחשים ועקבים. אומר על זה הבעל שם טוב פירוש, חזק מאוד. המוח של הבן אדם זה כמו בור. הוא יכול להיות חז ושלום ריק. אין בו מים, אין בו משהו עם תוכן אמיתי, עם כיוון, עם משהו אפילו חסידי, תורני. אם אין בו מים, זה לא שהבור נשאר ריק. כן? מה נהיה בו? נחשים ועקבים. וזה לא סתם אמרה, אנחנו רואים בתקופה שלנו כתוב שאנחנו ממש לקראת סוף הגלות, ממש ביאת המשיח, כמו שאנחנו רואים העולם שלנו משתגע, כן, לכל מיני כיוונים, אם זה כמו שראינו קודם על אמריקה, אם זה בכל מיני מקומות בעולם, שאתה אומר, בוא נה, מה קורה כאן, זה לא יומן שזה לייב טיווי ולא מדברים על זה. אותו דבר, כתוב שברגע שלפני שהגיע המשיח, יש דרך אחת להיות רגוע. איך? שמחה? גם, אבל השמחה של מה? צריך שיש שמחה אמיתית, יש שמחות, אתה יודע שזה... אני הבנתי ששמחה מבטאת אמונה וכעס זה חוסר אמונה. זה באופן כללי כן, אבל צריך שזה יהיה בלי כימיקלים. כן, חס וחלילה.
לא צריך קימיקלים. אני צריך להגיד, צריך. אני מעולם לא לקחתי קימיקלים. לא, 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 חז ושלום, לא אמרתי שום דבר. חז ושלום, לא רמזתי. חשוד החשב הזה. מעולם לא עישנתי אפילו סיגריה. וואי, וואי, אתה גם מעולם לא השתכרתי. אז אנחנו דוחף ונעשה לך איזה פורים, אנחנו נעשה ביחד. לא, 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 לא. אבל לפני פורים יש חנוכה. עד לא יודע, יודע, אבא שלי אמר לי, לך תישן. כן? עד לא יודע, כן. גם, זה גם פתרון. זה גם פתרון. אבל תגיד לי משהו על חנוכה, בכל אופן. אז בעצם חנוכה, כמו שאנחנו רואים, יש משהו מאוד מוזר. רואים שבכל הארץ, בכל העולם, יש חנוכיות שעומדות ברחבי העולם, ומאירות את הבחוץ. שאלה שאלה כאילו פשוטה מאוד, למה אתה שם את החנוכיה בחוץ? תשים אותה בבית, כמו כל החגים. פרסום הנס. כן, או, אז גם פורים גם אמור לפרסום הנס, אבל לא רואים שבפורים הפרסום הנס יוצא החוצה. למה יוצאים החוצה? למה? כי המטרה היא בעצם להאיר את המקום עצמו של החושך. לא מספיק שאתה מאיר בעצם את הבית שלך ומוציא ממנו איזה זרקור. וואלה, יפה, יפה את הוורט. זה וורט, זה. יש בשביל, אנחנו רואים על הניסים גם בפורים וגם בחנוכה. ושאלה, למה בחנוכה שאלה של פרסום הנס? אתה שם, אתה מדליק נרות, המצווה היא להדליק נרות על דדן החלון, או אפילו בחוץ. ושאלה, למה את חנוכה צריך לפרסם בחוץ? ואת פורים אין עניין של לפרסם בחוץ. הוא אומר לך... למה? כל כך חגיגות פורים זה בחוץ. כן, אבל אתה יכול לחגוג גם בפנים. אין לך שום מצווה לעשות את זה. הוא אומר לך, עצם הדלקת הנרות, אתה מאיר את החושך. ממש, ובמקום החושך עצמו. עד כדי כך שאנחנו רואים שבכל מקום, כמו כאן, שתי חנוכיות ענק, יש בתל אביב 125 חנוכיות, כל הארץ יש עשרות אלפים בכל העולם. למה? כי המטרה היא שלא רק שאדם יחשוב שאני עושה אור בבית שלי ואם משם זה אולי יצא החוצה. המטרה היא להבין שכל מקום יהפוך להיות מקור של אור. וזה בעצם העבודה של הדור שלנו, שכל אחד יבין, כל בן אדם מבין, שהמטרה שלו זה לא רק לחזק את עצמו, להביא לעצמו. תגידי, נדבר איך זה שהנס, איך זה שפח השמן הספיק לשמונה ימים. בשעה שמנורת בית המקדש הייתה רק עם שבעה קנים. נכון. למה היו צריכים שמונה קנים? כי בעצם היוונים הצליחו לחבות, okay. היוונים הצליחו לחבות את השבע. הם הצליחו לחבות את המדרגה הזאת של המנוחה של השבת ואת המנוחה של בית המקדש. לכן הנרות של חנוכה הם יותר נעלים מהנרות של בית המקדש. כי מה עשו היוונים? מה עשו היוונים? תימו את השמן. מה זה השמן? זה הניצחון, אתה אומר. כן, כן. מה זה שמונה? מה זה חשמונאים? חשים את השמונה. חשמונאים. מה זה חשמונאים? הופה, חשת שמונה. ועוד מה זה חשמונאי? הרבי אמר, חשמונאים זה אותיות משיח נאו. משיח נאו. למה? כי יהודי צריך לדעת שאם הוא נכנס בתוך העולם, היוונים יכולים להגיע אליך, לתמל לך את השמן, לתמל לך את החיים, להראות לך שהכל מסולף. אבל יהודי צריך להיות בדיוק דרגה כזאת שהוא למעלה מעולם. שכל מה שקורה הוא יודע שזה זמני, והולך לקרות כאן משהו הרבה יותר טוב ממה שאנחנו רואים, ואנחנו די קרובים לזה, נראה לי שכולם מרגישים את זה. בוא נר השמיני, נגיד שהסברת, כי זו שאלה שתמיד, כילד קטן סקרנה אותי, כידוע באמת, במנורה היו שבעה קנים, ופה שמונה נרות. עוד משהו לחנוכה? עוד משהו קטן לחנוכה? כן, תן לה. צריך לדעת שבאמת, כמו הנרות של חנוכה, כמו הנרות של חנוכה, למה סופגניות, למה שמן? כתוב ששמן יש לו תכונה מאוד מעניינת, מצד אחד הוא לא מתערבב. אגב, צריך להגיד ששמן גם קשור לעניין החקלאי, המסיק, קורה עד ימים אלה בערך. זה לא סתם שנס פח השמן קשור מבחינה חקלאית, זה... יש תמיד קשר. לפעמים מיתוסים ומציאות חקלאית מתחברים בחגים. זה הנקודה, שהתורה מתחברת המון פעמים לזמן של הטבע. זה דבר מדהים. ובאמת השמן הוא מייצג משהו מאוד מעניין. מצד אחד הוא לא מתרבב עם אף משקה, מצד שני הוא מפעפע בכל דבר. שמן, תשים אותו על הגוף, הוא ישר נספג לך. ככה הדרגה של... שמעון זה מלשון שמן. כן, כן, שמעון זה יפה. לכן כל אדם צריך שיהיה לו שתי דרגות בחיים. צריך מצד אחד שיהיה לך דיסטנס מהמציאות. אם אתה מתרבב עם כל דבר יותר מדי, אתה יכול להשתגע מזה. אתה צריך לקחת, להגיד מידת רוחק, הכל הטובה, זה הכל... תגיד לי עכשיו, מה הפעילות שלכם? אתה כנציג חב"ד פה בתל אביב. איך... אני רואה פה חנוכיה גדולה מאחורינו. כן, כן, יש כאן חנוכיה ענקית, מדהימה, כן, כן. עשינו חנוכיות, זה לילדים קטנים. אתה בגלל כסף דבר מבקש אישור מהעירייה? בוודאי, לא רק שיש אישור, השנה העירייה תל אביב פרסימה בדף שלה את כל ההדלקות של חב"ד, בכל מקום, והזמין את תושבי העיר לבוא לחגוג איתנו. חבר'ה, אולי זה בגלל שסבא שלי היה חבדניק, אני מת על חב"ד. חוכמה, בינת דעת, חנוכה שמח. חנוכה שמח, שמעון. שכוח גדול, צדיק.